אנחנו נמצאים עכשיו בגשר על נחל ציפורי שמוביל לתוך תחנת הנזירים. תחנת הנזירים שהוקמה על ידי המנזר הקרמליטי לצורך בניית תחנת קמח. זה נחל ציפורי שזורם לו יפה מאוד, ובעצם המים לפני שנים הובילו לתחנת הקמח הזאת, תחנת הקמח של המנזר הקרמליטי שנמצאים בנחל ציפורי. ממשיכים עוד קצת בסיור על הגבעה, אנחנו רואים את היישוב נופית, יישוב קהילתי יפה מאוד עם נוף מקסים בגליל התחתון.